לי? זה לא יקרה. אני תמיד משגיחה על הילדים שלי. זה יותר מאפיין אותם. אצלנו זה לא קורה. אני משגיחה על הילדים שלי בשבע עיניים. זה יותר מתאים להם. לנו זה לא קורה. אני יודעת בכל שנייה איפה הילדים שלי. לא כמו אלה. אני? אין מצב. הילדים שלי זה הדבר הכי יקר לי. אל תאמרו לי זה לא יקרה. כי לנו זה קרה. זה יכול לקרות לכולנו.